היי, אני הילה, וזו סדרת הטיפים, יחסי ציבור, עשה זאת בעצמך. הטיפ שלנו להיום, מה כותבים לעיתונות? עיתונות, אנשים חושבים שזה חדשות, שיהיה משהו חדש שלא שמעו עליו קודם. מהניסיון של המשרד שלנו, זה ממש לא נכון. עיתונות אוהבת דברים מוכרים. הרבה יותר קל לעשות כתבה על אומן שכבר מכירים אותו, מאשר אומן חדש לגמרי, נכון? אם היו אוהבים דברים חדשים, כל אומן חדש היו כותבים עליו, וזה ממש ממש לא ככה. מה שצריך לעשות, זה בביוגרפיה שלכם למצוא איזה עוגנים מוכרים יש לכם. לדוגמה, אם הופעתם עם אומן שהוא מוכר יותר מכם, תציינו את זה. בטח אם זה אומן מאוד מוכר, כמו שלמה ארצי, ריטה וכו'. אם הופעתם באולם מוכר, בטח אם זה אולם יוקרתי בחול, תציינו את זה. קרנגי הול, מצוין.